חפץ חיים. הם גם עושים תמיד כל בן. אוהב ימים, אוהב ימים. לא צריך בואי אותו. לא, זה בסדר, מה זה לא שנייה. אני תשימי לי. לא צריך. חפץ חיים. לא עד למעלה, בסדר. אוהב ימים, אוהב ימים לראותו. צור לשום חמרה, שפתיך מדבר מרמה. אולי עندك תפוי غير وحده? לא נכנס. עכשיו עושים קידוש קודם. רגע, מה? אני אשים. מה זה, מצלמה? מצלמה חבל. זה ישר ליוטיוב? תחייך, מצלמים אותך. כן, אני רואה, זה הרגשתי. אבל מה זה, איזה מצלמה זו? זה מצלמה מאוד איכותית. זה כמו שרואים בחדשות, יותר איכותית מזה. מה אתה אומר? כי זה יכול להיכנס למצלמת מים. מצלמת מים. וזה כמה ג'יגות יש לך פה? שימי את זה. אבל לא יודע מה אין לי זה. לא סוף. עשרות. תגיד לי, אז אתה... אתה יכול עכשיו שעתיים צרים איתה? כן. וואו, זה דבר טוב. כמה עולה דבר כזה בעזרת השם? אין אותה בארץ. מה? אין אותה בארץ. איך קיבלת אותה? קניתי מחוץ לארץ, מניו יורק קניתי. אבל מאיפה, מתי היית? H&O, איך קוראים לזה? לא, מאיזה חנות, לא באיביי. יש לך את ה... יש לו. סבא, אתה יודע, יש באינטרנט, אתה יכול להזמין דברים, שולחים לך את זה. כן, הילה עשתה את זה. D&H. בעזרת השם. נכון, איך אתם יודעים? זה החנות הכי טובה בניו יורק לכאלה דברים. כן, רחוב B&H. 34. הם כולם דוסים זה לא שם. שקנינו את המצלמה? כן, ואני רואה בספורט, היה אחד דייב, אחד זה, כולם יהודים כזה. חרדים? כן. חרדים? לא יודעים מילה בעברית, דיברתי איתם באנגלית, הם לא יודעים מה אני מדבר, לא משנה. טוב. איפה לפתוח? אנחנו מתחילים. טוב. אז מה הם שולחים? אחד בחול מתחילים מכאן. לעשות קידוש. קידוש. אלינו עדי אלוהים מקראי קודש, אשר תפילותיו במועדיו, סבי מנת, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו כל עם, ורוממנו מכל לשון לקדשנו במשותף, ותיתן לנו אדוני אלוהינו באהבה. מועדים לשמחה חגים זמנים לששון את יום חג המסות הזה ואת יום טוב מקרא קודש זה זמן חילותנו מקרא קודש זכר לישראל מצרים כי באנו בחרת ואותנו קדשתם כל העמים מועדי קודשך בשמחה וששון מחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש ישראל והזמנים אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו והקימנו והגענו לזמן הזה. כמה לשדוד? זה מה שאת רוצה? כן. תדברו בשביל שישמע. הוא שומע הכל. יואו, זה ממש נחמד. זה גם, זה מקום לאחסון קטן. גם מתחת למים. עכשיו צריך ורחס. להביא לך לרחוץ ידיים? לשאול לא חייבים? בעצמו. ללכת לבד וזה. מה זה רוחץ ידיים? עדי, מה רצית להגיד לחג? חג שמח. חג שמח. כן, מה הכנת הנאום שהכנת? ומה נכבדה, סתם. חג שמח. חג חירות שמח שתמיד נהיה חופשי. כרפס, יאללה, כרפס. שנהיה כל שנה מסובים בשולחן. כרפס. חג חירות שמח, כמו הבת שלי. אמא, איפה ארוחה? מה יש לך להגיד לחג? חג שמח! מה יש לך להגיד לחג? מה יש לך להגיד לחג? אני יש לי לומר בחג שיהיה לנו תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות,
שנאריך ימים בבריאות איתנה, ואת כל אויבינו יפלו מתחת רגלינו. אמן. בראבו. בראבו, בראבו. לא מספיק כל ההגדה שפוך חמתך. שפוך ושים נוצות גם. עכשיו, איפה כרפס? כרפס. תביא. אתה רואה שזה כרפס ולא סלרי? כן, היום ראיתי את ההבדל. לא, תקחו כל אחד. אבל אני לא אוהבת מה? כרפס. רגע, עכשיו על זה לא הסלרי כתוב הגדול, כרפס. זה רציתי לשאול, אבא, כמה שנים אתם ברור. ביחד עושים את הסדר, אתה ואמא? סבתא, את יכולה להביא חלק לך? מהסדר זה השאלות בנוגע לסדר. לא אומרים דבר כזה היום. לא סופרים, לא סופרים. כן, בטח. למה זה מרגש, אברהם? מרגש, אני אגיד לך, משנת למעלה מ-40 שנה. 66. למעלה מ-40 שנה. 66. אני לא אוהבת כרפס, אז אני לא אוכל הרבה. לא, מי שלא יכול לאכול, לא את צריך. חייבת לאכול. אבל מה, חתיכה רק, חתיכה. אתה אוכל את זה? רק כזית, אפילו פחות. את יודעת את זה? קטן, כן, בדיוק, אז זה כזית. בעצם, אוי. למה? יש כי בזה פחות אמרו קלוריות, את זה, אתה אוכל חייבת. את זה, ורק התאריך עיכול זה יותר קלוריות. ממה ש... רגע, לא לאכול, צריך למעריך. רגע, צריך לברך. ואני אעשה את זה לאכול בחומץ או בממילא. הנה מה. כל הכבוד לך, אני שכחתי זה בכלל מה? שצריך לטבול את זה בממילא. איך אתה מנהל את הסדר? אני מנהל. מה זה החלטורה הזאת? ברוך אבל- אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. אצלנו אוכלים תפוחי אדמה. במקום כרפס? כן. כן. בורא פרי האדמה. לקח לא, עלי מבושלים אחד עם מי וראה מלח. את זה למצלמה. הוא הבמאי. לא, הוא רוצה ללמוד כנראה. הוא הבמאי. ענתי, תוכל להגיד? כן. טוב, אנחנו מתחילים עכשיו עם הלחמניה. היי, למדנו את זה בבית לא ספר. לחמניה, זה פסח. סתם. יחס. יש יחד. אוקיי. חוצים. כרפס, יחס. יחסי ציבור. איפה המצה? איפה המצה המוצפנת? עכשיו מחביאים את האפיקומה. אני אמצא אותו פה. שמה חרמחתי. רגע, אני אביא לך כזה בשביל... אני ושוגי מחפשת את האפיקומן. אוי, זה נורא. מה? זה כלום לעומת מה זה שהיה עושה במצרים. לך. מצרים זה למה אתה לא מחפשת שם את בשביל זה היה כבד, היא זה כן היה מחפשת, חם, שוגי זה היה מחפשת כואב, את זה היה... האפיקומן. אבל אנחנו עושים קודם הוא לא- נשאר שם. הוא לא נחשב שהוא עושה את גם עושה את ה- תעשי אז את אני הטיפול אקבל האחרון. 50. מה נשתנה? להביא לך? לא, זה בסדר. נביא לך טיפול אחרת, אם זה נופל. אבל שוגי רק לכן לבן. את מחפשת איתי את האפיקומן, אם את מוצאת אותו את... רגע, אני אלך לחפש איפה אבא, שב. מה? לאן הלכת? רגע. סבא, אתה קודם צריך לחצות את המצה. איך הוא שוש, מסדר? מה יש לך להגיד על זה שהוא קם עכשיו באמצע... אין לי מושג לאן הוא הולך. פתאום הוא קם, הולך. הוא לא הנה, הביא לו קיפלה, קיפלה. הגיע כיפה. הכיפה ל... אני שמה לאבא את זה הכיפה. גם מקליט קול? הנה, תביא, זה צלם הכל. את זה. זה. זה מקליט סבתא, קול? אני כזה באוטו, הוא תגידי, מצלם וואי, אותי, יש אז עדות אני כזה לראות? ככה בסלואו מושן אבל יש עושה. זה וייד אנגל. כן, דרור, מה אתה אומר לחמך? אני אומר שעם הכיפה הזאת אני מרגיש ממש כמו ספיידרמן. כמו אפיפיור. ממש אפיפיור. אפיפיור, כן. פאולוס. עכשיו מבשרים את המצה האמצעית לשניים. האמצעית... אבא, אבל איך זה עובד עם מה הוא צוחק? נשברה לו התחתונה. לא משנה מה זה משנה. כמה פעמים אתה... עכשיו תגיד איפה המלך, איפה המלכה, איפה המלכה? איפה הדמה? וואטשה! כשם שיחס לנו את הים, ככה גם כן יקרע לנו את אויבינו ויפיל אז למה לא אותם חוצים את בתוך הכל? הנהר ובתוך המים וישקעו במים. אוקיי. עכשיו, נניח חצי הקטן בין שתי המצות, חצי הגדול יספק. עכשיו נשים את זה פה. שוגי תעצמי אתה בטוח עיניים. שזה תופס את הפנים שלו? אפילו את הפנים שזה תופס. מה, לא צריך, לא, עם משקפיים זה לא... מבחינת הזווית. זה, כן. אני יודעת.
ולא, פסח הבא. אני תמיד יודעת איפה הוא מחביא, הוא לא משנה מקום. באמת? תשנה מקום, איפה שאתה מחביא. לא מגלים. רגע, לא עושים עם זה נשאר אותם, אבא? מבלבלים אותי, איפה מקפיאים את זה, ומה יש לך להגיד את זה ששכחת? כן, אני לא יודע, מראש הם מדברים, בן אדם שוכח מה צריך לעשות. אתה צריך להתעלם ממה שקורה סביבך. משאר אותם, סיירות בסמלותם על שכבה ובני ישראל עשו כדבר משה במצרים, לירושלים בעגלה בזמן קריב על הראש לה. אוקיי. אני לא אשתה יותר. משאר אותם צעירות בסבלותם על שכמם ובני ישראל עשו כדבר משה ממטף. מה זה מטף? שוב, מה זה מטף? מטף, איפה שהוא עובד. בגבעתיים. הנה, פה כתוב, משאר אותם. ככה? הוא החליט. ביד ימין. זה משנה שעברה. כתף שמאל. כן. נשאר אותם צורות בסמלותם על שכמם ובני ישראל עשו כדבר משה מגבעתיים לפריז שבעלי יזמין אותי ליום הולדת 41 רמז, נכון? מתי הולכת לפריז? הוא לוקח אותי ליום הולדת 41. נשאר אותם צורות בסמלותם על שכמם ובני ישראל עשו כדבר משה. פולין. לרבדים. משאר אותם צעירות בסבלותם על שכמם ובני ישראל עשו כדבר משה מהקאנטרי. איפה? שואה? קאנטרי. היו היה קאנטרי. לאן אני הולכת? לירושלים. מאין הצבעה מהלול של מיקה. לא סובבתי סביב הראש. משאר אותם צרורות בסמלותם על שכמם ובני ישראל עשו כדבר משה מרבדים לירושלים בעגלה עכשיו הנה את יכולה לקרוא פה איך שמים את זה? ככה, בדיוק. כן, תגלי היה אישיות. תקראי, נשאר משאר אותם צורות בסמלותם על שכבם ובני ישראל עשו כדבר משה. בן ג'איה. מאיפה את באה? מהכל בו. לאן את הולכת? לתל אביב. לצלם אותך. יאללה, צא. סלפי. לא לגעת בעדשה. רגע. עד ימין, כן. נשאר אותם צורות בסמלותם על שכמם ובני ישראל עשו כדבר משה לרבדים לים. לא, למה תطلع ولا بتروح? למה? בבית אתה כל הזמן. מה פתאום? בעזרת השם. בעזרת השם. עכשיו זה צריך להחביא את זה. שוגי תעצמי רגע, נשים את זה מתחת לשולחן. טוב, אנחנו אחר כך נחביא את זה, שלא תהיו מוכנים. מה? דווקא ככה זה מבלבל. נכון, ניסו לבלבל אתכם, שלא תדעו. בטח, מה? לא, הוא ישנה מקום. ובכן, יאללה. כי הלחמן ועד מצרים כל דכפין יתה ויפול כל דצריך יתה ויפסח השתה לשנה הבאה בעד ישראל השתה לשנה רגע, צריך להסיר את הקערה מעל השולחן כשהוא אומר מן נשתנה. צריך להסיר את זה, תרימי את זה. קחי את זה, קומי, קחי את זה ומוזגים כל לא, זה שוגי צריכה לעשות. לא הולכים למטה. לא למטה, על המדבר. פה, על המדבר. למה? יש כל מיני... זה מנהגים. תחזיקי
תעמדי שם. למה את לא מבינה? יש הוראות, את לא מבינה? איזה יופי עם הנרות. מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מכל הלילות, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, חמץ ומצה, הלילה זה כולו מצה, הלילה זה כולו מצה. כאילו שמו אותה בעונש. אנו אוכלים שאר ירקות, שאר ירקות, הלילה זה כולו מאור, הלילה זה כולו מאור, שבכל הלילות אין מטבילים אפילו פעם אחת, אפילו פעם אחת. הלילה זה שתי פעמים, הלילה זה שתי פעמים, שבכל הלילות אנו אוכלים ויושבים ומסובים, ויושבים ומסובים. הלילה זה כולנו מסובים, הלילה זה כולנו מסובים. הלו גברת, איפה לקחת את הקערה? וואלה, מה לך? מישהו אמר לך לקחת את זה? אסור, זה אוכל שלנו. זה עונש מסכנה. היא כאילו כתבה את האוכל של הבית ובגלל זה תתחתן. זה הקערה, בלי שום כל לחמניה. מה זה? כן, להתחתן זה עוד לא זה. אז מה אז זה? מה זה היה? זה כאילו, היא... בשביל שהילדים ישאלו מה קרה, למה לקחה לנו את המגן? ואיך זה קשור למה? למה? להפעיל את הילדים. כי בדרך כלל לא לוקחים מגש לפני שאוכלים. ללמד את נכון, הילדים. נכון. זה כאילו, מה נשתנה כאילו? כן, כן, זהו. כן, מה נשתנה? אני רוצה להגיד בהקשר שהכל זה הזה, נראה בבקשה, אחרת. רגע, עכשיו בהקשר הזה אני כן. רוצה לספר שאני עכשיו סיימתי לקרוא ספר של עמוס עוז. אני חושב שאתה ובתור צריך פניה. ללכת לכל אחד בשביל. את עשית אותו? יהודים ומילים. יהדות ומילים, או יהודים ומילים. מה יש? ופרק שלם הוא מדבר שם על המצווה והגדת לבנך בפסח. כמה שהטקס הזה בעצם מאחד אותנו. לא, מעבר לאיחוד, מטרתו בעצם להשאיר, הוא טקס שמבוסס על ילדים. כל שאלות המה נשתנה, ואפיקומן, וחד גדיה. כי כל העניין הוא באמת והגעת לבנך, שהבן יישאר ער ויספוג את כל הטקס הזה. למדנו את זה. הלאה לבניו. וזה מה שאנחנו וגם עושים. החזרתיות, זה כמו חזרתיות, וזה כל שנה שנה. שירי ילדים. נכון. עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. וככה אנחנו אז כפיים. חלאס. לא צריך כפיים. לא, כפיים. יש לכל אחד ספר מעניין. צריך לעשות כפיים. כן. עבדים היינו לפרעה. במצרים. ויוציאנו אדוני אלוהינו משם. ביד חזקה. ובזרוע נטויה, ואילו את אבותינו ממצרים. הרי אנו בנינו בשעת עמנו לפרעה במצרים. אפילו כולנו חכמים כולנו, נבונים כולנו, זקנים כולנו. ועלינו לספר ביציאת מצרים. כל המרבים לספר ביציאת מצרים, הרי זה בשובה. אתה רואה זה כתוב בערבית? هذا الجواب عبيد كنا لفرعون في مصر وأخرجنا الله إلهنا من تحت
في يد القوي وفي زرع الممدود. نمشي خلا معسل. لما تمشي ربي اليعزر وربي يهوشع وربي العزم بن عزريا وربي عقيبة وربي يهوشع שהיו מסורים בבני ברק והיו מספרים ביציאת מצרים כל הלילה אשר באו תלמידיהם ואמרו להם רבותינו הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. רגע, אבל אני רוצה לשאול. כן. כתוב פה בבני ברק. מתי? היה בני ברק. אבל זה האגדה היה בני ברק. כתובה לפני המון שנים. כן, אז זה היה בני ברק. היה בני ברק. זה מדובר על הבני ברק פה? כן. אותו, כן, וגם יבנה היה, וטבריה, וצפת, והרבה מקומות יהודים חיו פה המון שנים. והאיים הערבים המלוכלכים אומרים לך זה לא שם. לא יכול להיות, וזה תוריד בעריכה. אתה תוריד בעריכה. רגע, קאט. אין קאט. אין קאט. מה זה קאט? חתול? כי אני שואל, אומר שזה לא שלנו. אמר רבי אלעזר 60. רשום 70. זה טעו פה. אל תתחיל איתי. איפה רשום 60? הנה. 70. ולא זך. מה, אתה תשוב? 60. 70. יציאת מצרים. 70 שנה. כשאני שותה יין רואה את ה-70-60. אתה מדחיק, זה העניין. למה על אמר? עד שדרשה בזו מה שנאמר. מה תחוי תמצאך בארץ מצרים כל ימי חייך ימי חייך הימים כל ימי חייך הללו החכמים אומרים ימי חייך העולם הזה כל ימי חייך המקום ברוך שנתן תורה לעמו ישראל ברוך כנגד 4 בנים דיברה תורה אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול. רשע מה הוא אומר? רגע, מה רשע? מה חכם שואל? השנה תקרא אתה את החכם. לא, אני חשבתי שהפכתי פעמיים. השנה תקרא אתה את החכם. מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים? אשר שבא אלוהינו ואף אפיים לא כחוק הפסח הם מפטירים אחר הפסח אבל פיקומן רשע. זה לא נכון, זה לא נכון, אתה לא רשע, אתה צדיק מאוד. רשע מה אומר? מה העבודה הזאת לכם ולא לו. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל כפר בעיקר ואף אתה יקהה את שיניו ואמר לו בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים לי ולא לו. אילו היה שם לא היה נגרם. אני קוראת ושאינו לא יודע לשאול. מה הוא אומר, מה זאת ואמרת בחוזק יד הוציאנו אדוני ממצרים מבית עבדים ושאינו יודע לשאול. אתה פתח לו שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. כל הכבוד. יכול מראש חודש תלמוד לומר. איפה עכשיו? והגדת לבנך. יכול מראש והגדת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. יכול מראש חודש תלמוד לומר ביום ההוא ביום ההוא יכול ועוד יום תלמוד לומר בעבור זה לא אמרתי אלא בשעה שמסע מאור מונח
מלאכים לפניך. עכשיו ענת תגיד. מי תחילה? מתחילה עובדי העבודה. כן, הוא מה שיצא טוב. מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו שנאמר, ויאמר יהושע אל כל העם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח אבי אברהם ואבי נחור, ויעבדו אלוהים אחרים. ויקח את אביכם, טוב, תמשיכי. אתה מבלבל אותם. ויקח את אביכם, את אברהם מעבר הנהר, והולך אותו בכל ארץ כנען, והרבה את זרעו, ואתן לו את יצחק, ואתן ליצחק את יעקב ואת עשיו, ואתן לעשיו את הר שעיר, לרשת אותו. ויעקב ובניו ירדו מצרים. ברוך שמר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות, כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים שנאמר. ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבדו דן אנוכי. לאחר כן יצאו ברכוש גדול. נכנסים את המלכים שעמדה לאבותינו ולנו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מסיענו מידם. צאו נלמד מה ביקש כוונה לעשות ליעקב אבינו, שפרעה לא גזר אלא הזכרים, ולבן ביקש לעקוב את כתבו שנאמר, ארמי עובר אבי וילד מצרימה, ויגש שם תמנה, ויהי שם לגדול עצום ורב. וירד מצרימה, אנו הדיבור ויגש שם, מלמד שלא ירד יעקב אבינו להשתקע במצרים, אלא לגור שם שנאמר, ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו, כי אין רצון אשר לעבדיך, כי כבד העם בארץ כנען, ועתה ישבו לעבדיך בארץ גושן. מי יודע איפה זה גושן? ליד מצרים. אוקיי. בנתם מעט כמו שנאמר, 70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ואתה ששא אדוני אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב. ויהי שם לגוי גדול, מלמד שהיו ישראל מצוינים שם. וגוי גדול ועצום כמו שנאמר, ובני ישראל באו וישבו ויראו ויעשו בכל מאוד לארץ אותה. בהתחלה הם היו רק 70 איש ואז הם בדיוק. כן, 70 נפש ויצאו 600,000 איש. הפעלים פה פרעו, 600,000 וירבו ויעצמו. איש, 900,000 עם האנשים האלה. כן, ברור. אז צבען? אז הוא התייחס אליהם כמו לחיות. בדיוק. שורצים, רבים. טוב. ורב כמו שנאמר, רבבה כצמח עשה נדלתי, ותרבי ותגדלי ותבואי בעד ידיים, שניים נכונו ושרך שמח ועטרו אליו. אבל רגע, זה אפשר לראות אחר כך? מה פתאום? אלא כאן שוב? רק בשבילי זה.
וערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיה. ואומר לך בדמייך חיה. למי הוא אומר את זה בדמייך חיה? למי הוא אומר את זה? תסביר. למי הוא אומר בדמייך חיה? איפה הלכתי? ויעבור. אחרי ורב וזה וזה ננה ויעבור. ויענונו. לא, לפני זה. איפה ורב? יש לנו מתחרבט. מה איפה המתחרטות? הנה, רגע, אנחנו גמרנו פה ואת עירום ועירייה. לא, ואחרי זה ואחרי זה ויראו אותנו. ויראו גם אצלי. רגע, אתם רוצים לנו יש המשך. כן, המדרש אומר. בפסוקים האלה נמשל עם ישראל בראשיתו לתינוקת שנולדה לעובדי עבודה זרה, והושלכה מיד עם לידתה למות בשדה. התינוקת נגאלת על ידי אלוהים שמוצא אותה, מטפל בה ונושא אותה לאישה. זה כאילו עם ישראל. זה כאילו עם ישראל. אז בדמייך חיי, כאילו, במקום למות, אני נותן לה חיים. עכשיו הבנתי. זה משהו אחר, אבל בסדר. ויראו אותנו. עם מצרים ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה ויראו אותנו המצרים כמו שנאמר הבה נתחכמה לו פן ירבה והיה כי תקרא למלחמה בנוסף יבואו עשוננו ונחמנו מן הארץ. וענונו כמו שנאמר למען ענותו בסבלותיי ונערי מסכנות לפרעה את פתרו ונעשית ויתנו עלינו עבודה קשה כמו שנאמר ויעבידו מצרים בישראל בפרך ונצעק אלוהי אבותינו וישמע אדוני את קולנו וירא את עוליינו ואת עמלנו ואת לחצנו ונצעק ויעבידו מצרים. איך הוא אמר? ויעבידו מצרים כמו את בני ישראל בפרך. אחד אומר בפרח. מה זה בפרח? אפשר להגיד בפרח. בפרח. מה זה בפרח? אחד אומר בפריחה. שבירת פרקים. מרוב שהם עבדו קשה, היו שוברים את הפרקים שלהם. אבל לא הבנתי מה זה בפרח. בפרח זה בפה דיפלומטי. מה היו עושים? היהודים לא היו עובדים, למה זה מעבידים אותם קשה מאוד, ויעבידו את מצרים את בני ישראל בפרך. מה היו עושים? באים בדיפלומטיה, הקצינים אלה המצריים, באים אומרים להם, אתם רואים, אנחנו גם נעבוד איתכם. הולך איזה קצין, מתחיל לעבוד כאילו הוא עובד, זה בדיפלומטיה בשביל שהם יעבדו. למה היו מתנגדים לעבודה הזאת? כי הייתה עבודה קשה. בסדר. הנה כתוב פה, וזה היה בקצין שלהם, נוטל סל ומגרפה, וכל מי שהיה רואה פרעה או הקצינים שלו עובד בלבנים, ככה הם עשו. מיד הלכו בני ישראל ועשו תחרות עמו. זהו, עשו תחרות עמו. כמו כמשל פנס בצבא. בצבא היה קורס קצינים, ואני הייתי חובש קרבי, הייתי הולך אחריהם. אז מה קרה? זה בא, היו סופרים את האנשים, תתפקד, 1, 2, 3, 4, 5, 6, רואים שאני לא עונה, אומרים וואלה, חסר לנו אחד. באים לחפש אותי, אני תמיד מזדנב מאחורנית. אז בא הקצין, אומר לי, תעלה, המפקד, אומר לי, מה אתה, למה אתה לא עוקב אחרינו, זה יכולים לאבד אותך פה, שטח בלילה. אז אמרתי לו, תשמע, אתם הולכים, עושים את המאמץ הזה, אתם מקבלים קצינים. מה אני מקבל? שום דבר לא מקבל. אז הוא אומר לי, תשמע, קח את הפנס הזה, תלך קדימה, תראה לנו את הדרך. עבד עליי, והייתי רץ קדימה כל הזמן. פרח.
פרח, נו, אתה רואה איזה פרח. כל הכבוד, כפיים ונצעק, לא? מה ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו כמו שנאמר ויהי בימים הרבים ההם וימץ מלך מצרים ויענקו בני ישראל מן העבודה ויזעקו ותעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה. אני לא מבין, אם מת מלך מצרים, למה הם נאנחו? היו צריכים לשמוח. למרות שהוא יצא מישהו אחר. עוד יותר גרוע. יצא מישהו יותר הלך המלך, עכשיו תיגמר העבודה הקשה, כן. התחלף המלך, המשיך העבודה הקשה. המשיך העבודה הקשה, אפילו יותר קשה. ועוד יותר, והכביד את ידו. כן, כמו זה, שזה הלך אחמדינג'אד ברוחני. כן. חשבנו שזה יותר טוב, יותר גרוע. וזהו, יצא איזה פרעה אחד, רע מאוד מהראשון. יאללה. וישמע אדוני את קולנו כמו שנאמר וישמע אלוהים את נאקתם ויזכור אלוהים את בריתו את אברהם, את יצחק ואת יעקב ויתוננו זאת ברשות דרך ארץ כמו שנאמר וירא אלוהים בני ישראל וידע אלוהים. זה ממש סתום, לא ברור. לא, אני אסביר את זה. מה? בבקשה, מה? זה ככה, אלוהים בחר מכל העמים אל בני ישראל. עכשיו זה כמו אבא שרואה בילדים שלו את עצמו. אז הוא אומר, וירא אלוהים אל בני ישראל וידע אלוהים. הוא כאילו מסתכל דרך הסבל של בני ישראל, הוא מסתכל כאילו זה הוא עצמו סובל. נכון. הבנו. לא צריך כפיים עכשיו. מה ההסבר, בבקשה? לא, כמו שאומרים, פרשנות נוספת. לא, לא חייבים. נו, תגידי. מהי פרישות דרך ארץ? דרך ארץ היא לשון נקייה ליחסי אישות. נשאלת השאלה מדוע מפרשת ההגדה את עוניינו כפרישות מיחסי אישות. יש לכך שני הסברים אפשריים. עוניינו מלשון עונה, טוב אני אדלג על זה. מה ידע אלוהים? יחסי אישות שמתקיימים בצנעה, רק אלוהים רואה ויודע עליהם. מה שאבא אמר נשמע לי הרבה יותר נכון. זה יכול להיות גם בגלל 70 פנים לתורה ולהגדה הרבה יותר. שוגי, וזה מזכיר לצלם אותם. איזה פרגון, איזה פרגון, חכה לנו בבית. שוגי, השיר של דוד אבידן שלמדת בעיות אישיות, של האהבה בחושך, נאזין. בבקשה. יחסי אישות שמתקיימים. יפה מאוד. בצנעה. אתה צריך ללמוד מאשתך, לעשות פירושים ולהיות צדיק, אדם צדיק, לא צדיק צדיק גמור, צדיק חצי. כן. בלי נשיקות. לא יכולתי להגיד לך מרוב שעה. תגיד, מה אתה מבין? תשים את זה וזהו, לא טוב? צריך בשביל... לא, שהם יראו... הכל בסדר. אתה מראה את אשתי? כולם רואים, כולם רואים. כל הכבוד. גם עלינו אלה הבנים שנאמר כל הבנות היורה תשליכהו וכל הבת תחיו ורחצנו זה ככה כמו שנאמר וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. אני לא מבין למה זרקו את הבנים ליאור ולא את הבנים. כן, הנה פירוש, יש פירוש פה. רגע, יש פירוש. חלם פרעה על מאזניים. בשנת 130 לרדת ישראל מצרים, הוא חלם שיקום ילד או איש אחד מהיהודים ויהיה מלך גדול וימלוך תחתיו או ילך ללחם בו. חלם איש זקן עומד מולו בכף אחד כל זקני וחכמי מצרים, היו בתוך המאזניים כל חכמי מצרים, והילד הזה הוא מדמה אותו כמו טלה.
טלה חלב אחד, והכריע הטלה את כולן. עכשיו, וישכם בבוקר ויספר לכל חכמיו את חלומו. וירא מאוד באנשים, אמרו לו, אתה צריך מאוד לפחד מהיהודים. אתם צריכים לדעת, אמרו לו, אתה צריך לדעת שזה יקום איזה אחד מהיהודים ויחסל את כל ממלכת פרעה. לכן נתן הוראה, כל הבן היבלוד, היאורה תשליטו, וכל הבת יחיו. וגם לגולי יש הסבר, כן. בגלל שבנים יכולים להקים צבא, אז הם יכולים, נגיד בנות לא יכולות להקים צבא, ובנים הם יותר חזקים מבנות. אז בנים הם יכולים להילחם בו. כן. אז הוא לא רוצה, כן? יפה מאוד. וזה בדיוק גם מה שאברהם אמר. שסבבה. זה משהו עצמי. כל הכבוד. רבנית. אני ממש רוצה לפרגן לך שהכנת לנו פרשנויות. אבל הוא כבר הכין את זה לפני 3 שנים. לפני 3-4 שנים אני הכנתי את זה בשביל להסביר. למה אמרו, זה לא מספיק אגדה שאתה קורא והולך. זה צריך לפרש. אנחנו עושים לפי הדת והדין. כדבר משה. הנה, גם הוא עושה כדבר משה. תדע לך שאומרים שהפלסטינים זה יהודים שהמוסלמים הסלמו אותם. בכוח. כן, זה בכל... מי אומר את זה? קראתי את זה איפשהו השבוע. שהפלסטינים זה יהודים שהסלמו אותם. בייחוד הכפרים של דרום חברון. כן? פלישתים. טוב. לא יודע מה, פלישתים. מעניין, אז בואו נחזיר אותם לתשובה. בשנה הבאה נעשה בדרום חברון. אתם רוצים שנעשה הפסקה ללכת להירדם קצת ולחזור? לא. סע. זה עתה החג, ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורא גדול ובאותות ובמופתים. ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שנאמר ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והכיתי כל בכור בארץ מצרים מאדם ועד בהמה ובכל אלוהי מצרים 10 שבטים אני אדוני ועברתי בארץ מצרים אני ולא מלאך והכיתי כל בכור אני אלוהי אלוהי מצרים 10 שבטים אני אדוני הוא ולא השליח אני אדוני אני הוא ולא אחר. כן. למה לא הזכיר אותו אפילו במילה אחת? המילה משה לא מוזכרת כל המילה? לא, אני אגיד לך מה, זה כמו שזה מנכ"ל גדול מתערב. מוזכר, אבל... יפה מאוד, כי הוא שליח, הוא רק שליח. וואו. ברוך אתה אברהם רסטבי. זה של עיראקים. זה שיצאו ממצרים לבשו כובע כזה. תשאיר, זה יפה. לא, משאיר את זה. אבל תסדר את זה קצת, זה לא ישר. אתה יודע מה הוא דומה? למה הכובע הזה דומה? לא. מזה היה אחד שיוצא שם אומר כל מיני דברים בטלוויזיה, ששמו כאן, דומה לדורון. הרב זה. לא רב. מי הוא רב? היה בתוכנית הזאת שזה מוצא. בטלוויזיה. מי היה יוצא? זה התוכנית. כן. ששמו? מיסטיקאי, לא יודעת. כן, מיסטיקאי. מיסטיקאי. זה היה לו עץ מסטיק כל הזמן. כן, מסטיקאי. זה כמו פוליטיקאי. הוא היה בקאנטרי, נתן הרצאה, נכון? הוא דומה. כן, איפה אתם? ביד ועברתי ביד
חזקה זו הדבר. צריכים לעשות ככה, ביד חזקה זו הדבר. הויה במקנה אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצאן, דרך כבד מאוד. תלויה זו החרב כמו שנאמר, וחרוש שופר בידו, ותלויה על ירושלים. ובגבורה הגדול זה גילוי שכינה כמו שנאמר, או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו כרב גוי במסות באותות ובמופתים מלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ובמעים גדולים כל אשר שעשה לכם אדוני במוצאיכם במצרים לעיניך. תימה היא דואגת רק לבעליה. למה? היא מצלמת אותו. לא, גם אתה בפנים. אתה, אוקיי. אתה, אני יכול לשים מוחמד מורסי. לيش? מה כל זה? מה, קנינו את זה לא נמצא? הוא נראה מאוניברסיטת אל-זהר. الزهر الزهر في كايرو ايوه عليك האמא יעני קויסה? לא, קויסה. הנה מורסי, וואלה אתה דומה למורסי עכשיו, מורסי. מורסי, דם מויסי. זה מאל-קאעידה, איך קוראים לו זה? זוואהרי. ככה הוא יוצא בווידאו. ככה הוא יוצא. אתה תעשה קלטת וידאו עכשיו. כן, יגידו זה זוואהרי איג'ה, מה פתאום יושב פה על יושב עושה להם סדר. זוואהרי תוציא באתר של נצלם אל-קאעידה. אותו ונשים אותו. כן, יגידו זוואהרי חזר בתשובה. זה זוואהרי. זוואהרי. את שושי זה לא מצחיק כל כך. למה? אני לא יודעת את ה... למה לא? זה מזכיר לי את המצרים. מצרים, כשהיינו במצרים. נו, ככה לא ישנו. מה זה של חכמי דת? כן, 88. של האסלאמיסטים. יש לי גם אנבאז. גלביה. אז תשים אותה. גלביה, היא לא נותנת לי. את יודעת איזה הצגות אני יכול לעשות עם זה? וואי, תעשה. עסיס מהוואי. אולי נעשה לך קלטת של אל-קאעידה ונעלה בפייסבוק. אתה יודע, יכולים לחסל אותי פה. המוסד יכול לעלות עליי בשקט. מה קרה? מחכים לך להמשיך. טוב, תמשיכו. דבר זה המטה כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידך, אשר תעשה בו את האותות. אז ההלכה שלך. רגע. עכשיו זה צריך... תביא, תשים פה... לא, עוד לא. יין, מזה. לכם 3 טיפות. יש עכשיו את הזה. אתה רוצה עכשיו לשפוך? כן. דם ואש ותמרות ושו, לא זה, מה שמת? עוד. מלא עד הסוף, לא? מה? איפה הלכה? זה בסדר. חצאי. רגע, צריכים להיות. למה? מה, זה חשוב. אוקיי, בינתיים יש זמן לאיזה פרשנות חדשנית על האגדה שאתה רוצה לספר ולא אמרת עד עכשיו, כן. לא, אמרנו, זהו. רגע, מה יש לנו פה להגיד? סורת אל-הגדה. סורת אל-חד גדיה. למען ענותו בסבלותם, אנחנו קראנו בהגדה לפני כמה זמן, למען ענותו בסבלותם. כן. דרך האיש נישא מסוי כבד על כתפו, ולא על ראשו, מפני הזכר ראשו חלוש, מפני שמזריח משם, ועוד הגולגולת היא 2 חתיכות. וכך מסוי הכבד יקשה עליו, אבל האישה להפך,
כי נוח לה לישא מסע כבד על ראשה. הלוא אנחנו רואים באפריקה איך הם מרימים כל כך כבד. כי יש להם פה טבעת. ולא על כתב, מפני ש... אבל עדיין זה נורא כבד. מה כבד בזה? זה טבעת. מזרעת מחוט השדרה, ועוד ראשה חזק מאוד, כי הגולגולת שלה חתיכה אחת. איך הגענו לזה? אפשר להגיד? זה פירוש. הגולגולת שלה... איך הגענו לגולגולת יחד בגולגולת? לא, למען ענותו וסבלותה. מה זה בסבלותה? זה אומרים שהאיש יש לו כמה זה פה חתיכות של עצם בראש, אבל האישה יש לה חתיכה אחת, הראש שלה יותר חזק. למה? נותנים לאישה תמיד מרביצים, נותנים את הראש שלה על הקיר. ולא נשבר. ולא נשבר הקיר. אבל האיש תן לו מכה אחת, נופל על המקום. אחר בית ירוק. בגלל זה בנות יכולות לעשות את זה ההורים שלה או שלך? רגע, זה נכון שוש? זה נכון מה שהוא אומר? זה אחר בית. נו. זה פרשנויות מהתורה, מאיפה הבאתי? אבא, בגלל זה, אבא, בגלל זה בנות יכולות לעשות עמידת ראש. כן. מאיפה? זה מעוז אביב, לא מעוז אביב, ששמו. הוא קרא את זה בבזוקה. מעוז חיים. מופתי, זה הדת כמו שנאמר, ונתתי מופתי בשמיים ובארץ. ותימול עשה. אתם אומרים הרחמן יצילן. בסדר, הרחמן יצילן. דבר אחר, ביד חזקה רקע, ביד חזקה שתיים, ובזרוע נטויה שתיים, ובמורה גדול שתיים, ובאותות שתיים, ובמופתים שתיים. עשר מכות שביקום ברוך הוא על המצרים במצרים, ואלוהים דם כי ארוך דמשכי ברד הרבה חושך מקדם וחור. רבי יהודה היה נותן בהם סמנים ביצחק על דש עכשיו צריך לרדת עם זה? כן. לאן לרדת? יאללה. היה נותן בהם תבקשו כל מה שאתם רוצים. רבי יוסי, תבקשי מה שאת רוצה. רק תבקשי לנסוע עוד פעם לפולין. האמת, הטקס הזה תמיד מזכיר לי סבא אדוארד עליו השלום, איך היה עושה את זה. איך? ככה אותו דבר. חזית מסכן, הלך צעיר מסכן. נכון, בן כמה? 67? 69. זה 9 או 8? למה אתה בוכה אברהם? רגע. זה היה ב-28 לפברואר 1982. 28 בפברואר? כן. איך את זוכרת? בגיל כתבתי שלה. ביומן חיים בגדול ככה. מה זה תלק על החלי ברעי? זה לא יפה בכלל. מה? אתה נראה כמו אוניברסיטת אל-אזהר. שמעת? מה? אם צריך לבקש סורת משאלה אברהם אחת. מעסיס. כמו דג זהב, משאלה אחת. ואיפה אמרת להם איפה שלא ישפכו את זה על האוטו? שאלו אם כל אחד אפשר משאלה אחת. כן, ויותר אפילו, מה זה? משער אותם. שתן משאלותינו לטובה, לעבודתך. עכשיו איתך ככה אנחנו יכולים להתפלל. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים דסך בעדש באחד. מה זה דסך? דם, צפרדע, קנים, ערוב, דבר, שחין, באחד. אז זה היה מישהו שלח לי מצגת, הוא אומר... מה זה חטא בית אבל? בכורו. באחד זה... אתה יודע מה זה אחד? אחד זה מחבת. מה זאת אומרת? עלי, נו, מחבת. ברחב? באחד, כן. זה סימנים. אז הוא אומר, במצגת הוא אומר, מישהו שלח מצגת, הוא אומר שזה... בגלל זה הבעל מרביץ לאישה לא משאיר סימנים. עוד פעם מרביץ לאישה. מה זה? מי זה האנשים האלה?
האלה? תגיד לי, אין לך מה לעשות? זה החברים? לא מרביצים לאישה, למה? לא, מרביצים לאישה, אבל לא נשאר סימנים. פה זה נשאר סימנים. מה יש לך להגיד על הדברים שאנחנו שומעים היום? כאילו, זה מה? פשוט נורא ואיום. מה זה, מה כאן הרגע? לא, אנחנו שמענו צעד תגובה. לא, שומע אותם. זה כרמל. טוב, אפשר להמשיך. בסדר, יאללה. הופ, כרמל. רבי אלעזר. לא, נשארו. אין דבר. אז בינתיים תספר לנו. טוב. רבי יוסי הגלילי מילה נתן של הכוסים עשר מכות מעל הים לקו 50 מכות במצרים האומר יום לא החרטומים אל פרעה יצבע אלוהים ועל הים האומר ויד ישראל תדע שעשה אדוני מצרים ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ומשה עבדו כמה לקו אצבע 10 אצבעות אתה במצרים לקו 10 מכות ועל הים לקו 50 מכות. יש לך משהו על החשבונאות הזו? פרשנות? לא, אין פרשנות. על הים לקו 50 מכות. אין פרשנות. הם מפרשים כל דברים כאלה, 10 מכות, אחד אומר 50 מכות וכל אחד אומר משהו אחר. צדק אללה العظيم. גדול פי 5 מכל מכות מצרים, 50. כל הכבוד. עכשיו בדיוק בקטע הזה, נו. סבתא זקי הייתה הולכת לבכות בחדר על ויויאן. כן, שהוא לא נמצא. למה? שהוא באמריקה? למה? למה עכשיו? כי נזמר עם הקערה, ירדו עם הקערה. היא הולכת לבכות בחדר, צריך להביא אותה מהחדר. כן, מי היה הולך להביא אותה? סבא? סבא הולך לביא אותה. לקחו אותם, אחד לקח את השני. טוב, יאללה, הלאה. אני רוצה לשאול אותך למה אתה מתעלם מהזיכרונות המשפחתיים שאני מעלה פה. משפחתיים, אני לא רוצה לבכות עכשיו. היום זה חג שמח, זה לא חג עצוב. יאללה. רבי אלעזר אומר, די שכל מכה ומכה על המצרים במצרים הייתה של 4 מכות ולפו אברהם זעם ושרה ומשלחת מלאכי רעים אהרונה פה אחת אחת וזעם שתיים ושרה 3 משלחת מלאכי רעים 4 מובלעת איפה סיר תפילים בפלחתאווין 40 מכות ועל הים לקום 200 מכות. עכשיו כמה זה 240 בגימטריה? 240, 270. רגע. זה רם. מה זה רם? מה? רם, אלוהים. רם זה 200, מם זה 40. יש עם תחכי בן פורת יוסף, יש לך פעם. מה זה כל הלילה? לא זה משכמו ומעלה. לא, למה? למה לא מאוזנו ומעלה? למה דווקא מהשכם? ככה אומרים. זה רבי חנן בן עזריה. מעלות כמה מעלות ריבי. כמה קומעלה אילוס מרבירבי ריבי. מורי תאירבי תראה ריבי. הניקוד אצלך ריבי? רבי, רבי? אצלי רבי. מה קראנו אותה? לא, הניקוד ריבי. אולי הוא שינה את המין שלו? לא, רבי, זה רב שלי. צריך רבי. גם אצלי רבי. כמה מעלות טובות למקום עלינו אילו סייענו במצרים ולא עשה בהם שפטים דיינו אילו עשה בהם שפטים ולא עשה בלוהם דיינו אילו עשה בלוהם ולא הרג את בכוהם דיינו אילו הרג את בכוהם ולא נתן לנו את ממונם דיינו אילו נתן לנו את ממונם ולא קרא לנו את הים דיינו אילו קרא לנו את הים ולא הביא לנו בתוך אילו העבירנו בתוכו ברחבה ולא שיקצרנו בתוכו דיינו אילו שיקצרנו בתוכו ולא סיפק צרכינו ב40 שנה דיינו אילו סיפק צרכינו ב40 שנה ולא הכין לנו את המן דיינו אילו הכין לנו
השבת דיינו, אילו קראנו את השבת ולא קרבנו לפני הר סיני דיינו, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתנו את התורה דיינו, אילו נתנו את התורה ולא נתנו את ישראל דיינו, אילו הכנסנו לארץ ישראל ולא בנו את בית הבחירה דיינו, לא, עכשיו יספר על דיינו. סיפרת. לא, היא תספר. איזה גיל היא מספרת את זה? די דיינו. אני אנסה ומקסימום יהיו פערים. כן, אנחנו נשלים. אוקיי, אז היו היה מלך מאוד ידוע ואהוב, נקרא לו זרובבל, וזרובבל היה לו טבעת גדולה ויפה, כזאת, קצת דומה לזאתי, עם צבע זהב, ואבן, יהלום, צבע טורקיז ענקית, והוא היה הולך איתה כל הזמן, זה היה אבן שאשתו שמתה הביאה לו, לפני שהיא מתה. כן, כן. וזה היה לו מאוד קרוב לליבו הטבעת הזאת. והוא היה הולך איתה כל הזמן חוץ מהמקלחת שלא תיפול או תיהרס או משהו. נכון. אז יום אחד הוא נכנס להתקלח, הוריד את כל הבגדים, שם את הטבעת במקום שלה, בקופסה כזאת חוץ למקלחת, ליד המגבת, שהוא יודע שאיך שהוא יוצא, הוא לוקח את הטבעת, שם אותה עוד פעם. אבל הוא, המלך מאוד אהב להתקלח, עשה לו אמבטיה, עם קצף וזה. ככה הוא איזה 40 דקות, הוא גם אהב לשיר במקלחת וזה. יוצא מהמקלחת, הוא מגלה שהטבעת פותח את הקופסה, ונחרד לגלות שהטבעת שלו לא שם. והוא התחיל לבכות. ואז הוא התחיל לבכות, היה מאוד מאוד עצוב, ואז הוא החליט להתחיל לחפש. בעיתונים. ידיעות אחרונות. בהתחלה הוא בדק את כל האנשים בממלכה, הוא כינס אותם לישיבה, הוא אמר להם, חבר'ה, נאבדה לי את הטבעת, מישהו יודע, נאבדה לי את הטבעת, ואף אחד לא ידע, אף אחד לא אמר. הוא אמר, אוקיי, זה בטח לא אנשים מהממלכה, מי יעשה לי דבר כזה? אמר, אולי מישהו מהעם, אז ירד אל העם, תלה כרוזים, שלח בפייסבוק, מישהו ראה טבעת עם יהלום גדול. שלח אימיילים. ואף אחד, כל מיני אנשים אמרו לו, ראיתי עם טבעת אדומה, עם טבעת כתומה, טבעת שלום, לא רציתי. הייתה קהילה יהודית. והוא היה כבר מבואס, כבר הלך בלילה, בכה לטבעת שלו. ואז הוא הלך הרבה והוא הגיע לאיזו עיירה יהודית, ושם זה היה עיירה יהודית שהיהודים שם היו מאוד עניים. והוא בעצם, הוא לפני שהוא איבד את הטבעת, אז הוא תרם להם כסף, שיהיה להם כסף לסדר פסח. ואז הוא הלך ככה ליד הבית שלהם, לראות אולי מישהו שם מצא, אז הוא שומע אותם, דיינו, דיינו, שותים ככה, דיינו. אז הוא אמר, וואלה, אולי זה דיינו. כי היה לו סגן שקראו לו דיינו. ואז הוא הלך לסגן, אמר, דיינו, אתה גנבת לי את הטבעת. אז דיינו אמר לו, כן, שמע, אני מצטער, הייתי צריך את הכסף וזה. ואז הוא לקח לו את הטבעת, הכניס אותו לכלא, ומאז הוא מאוד אוהב את היהודים ש... דיינו, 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 כן, כן, בראבו, אפילו היא פלפלה אותה עוד יותר. כן, נכון. בראבו עליקי, כל הכבוד לך, אין לפי מילים להודות לך. מה טובה כפולה ומכובלת למקום עלינו שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שפטים ועשה אלוהים ברק בכורת נתן לנו את ממונם פרע לנו את הים והבאנו בתוכה ושכבנו בתוכו ושכבנו במדבר 40 שנה והחיינו את האדם נתנו את השבת כבוד לפני
נתן לנו את התורה, הכניסנו לארץ ישראל, ונתן לנו ברית הקדוש, כל אבותינו. אתה יודעים שבמדבר היה הרבה שהוא שמו טונה. לא טונה. טונה כחולה. גבלתי. מה היה? מן. לא, היה שווקים, היה חנויות, היה... למה? כן, למה? כי הוא אומר סיפק צורכנו במדבר. מאיפה הביאו את הצרכים שלה? צרכניה. אורז וכל מיני דברים. הצרכניות במדבר. כן. זה בפרשנות או זה פרשנות? לא, זה זה פרשנות. רבי אברהם אסיס, זה לא... רבן גמריאל. היה קורופ הריבוע הכחול במדבר. מי שלא אמר שלא שדה אלו בפסח לא יצא אלוהתו בפסח שהיו אבותינו בזמן שבית המקדש קיים עצומה על שמשי פסח על בתי אבותינו במצרים שנאמר ואמרתם שבפסח הוא לאדוני אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים בנוקפו את מצרים בתינו הציל ויקוד העם וישתחווה שאנו אוכלים על שומה, על שומה שהוסיפו בצקה של אבותינו להצמית עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלך הקדוש ברוך הוא וכאלה מיד שנאמר ויופו את הבצק אשר הוציאו מצרים ובחצות כי לא חמץ כי מה קרה? הכל בסדר. מעמיה וגם סידה הכל בסדר, מה, יש להם? הכל בסדר, לא. יש לך פרשנות? זה שאנו אוכלים מרו, זה איך נגלה עליהם מלך מלכי המלך? נגלה עליהם משיח. מרו. מרו זה שאנו אוכלים על שומה, על שומה. שוב, לא נגלה על משה רבנו כשמשה עלה ל... אז זה בסנה, אבל פה איך נגלה? מה זה איך נגלה? זה שכינה. אלוהים נגלה, מה כתוב פה, זה יפה. אלוהים נגלה. למרות שאבותינו ידעו מראש את התאריך המדויק שבו יצאו ממצרים, בכל זאת באה אליהם הגאולה כהפתעה. הגאולה מחייבת מהפך מחשבתי, ולכן לעולם אין אדם מוכן לה בעוד מועד. יפה, נכון יפה? יפה מאוד. הלאה. מאור זה שאנו אוכלים על שומה, על שמרו המצרים את חיי אבותינו במצרים שנאמר וימרו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה את כל עבודתם אשר עבדו בהם בכל דור ודור היה לאדם להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים שנאמר והגעת. מה זה להראות את עצמו? רבי ואחד בזה כמו אני אומר מה, אני לא ראיתי שום דבר, אני לא מכיר שום דבר, אבל אתה חייב להראות את עצמך כאילו אתה יצאת ממצרים. איך אני נכנס לראש הזה? אז את זה צריך להכניס בראש. איך כמה שנכנס, ייכנס. מה, יש לך... זה תפקיד האבא. תפקיד האבא להגיד לבנו מדור לדור. יפה. מאוד יפה. ביום, בכל דור ודור היה באדם להראות את עצמו כאילו יצא ממצרים שנאמר והגעת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני לי ושתהיה במצרים שלא את אבותינו מלבד גאל הקדוש ברוך הוא אלא אף אותנו תעשה ככה אלא גם אף אותנו גאל. פעמיים כאילו? אלא אף אותנו. אותנו אנחנו. אלא כנל נחנה. איוה, בראבו. שנאמר. ואותנו אפשר למעלה הביא אותנו לתת לנו את העץ אשר נשבע לאבותינו. לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדס, לברך, להעלים
כל אבותינו ולנו את כל עולם ישראל, הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, ומשעבוד לאבל יום טוב, ומאפלה לאור גדול, ומשעבוד לגאולה, ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה. הללויה. איך פתאום שירה חדשה בהגדה? איך זה הדבר הזה הגיע, מה? יש פה שירה חדשה, שניים הבולטים במשוררי ישראל. שירה חדשה. ונאמר הללויה. ונאמר הללויה. זה עשה לכם פירוש יפה מאוד. משהו, צילמת את זה. הכל מצולם. לטפי זה רואים שזה מצרים. את יודעת למה? למה? יש לי, מחכני רזו. זה קרציות. אפשר למדוד את זה? בשל אותה תראה. ישראל. רגע, לא עוד. מה זה? תראה מה זה? ענן דלון. וואו. רק שאל תצא בחוץ עם חגורת נפץ כי יעצרו אותך. הופה, עדי מאירופה. חבל שלא הבאת לי אחד כזה. באמת יפה לך משהו. לא נראה מוסלם? מה זה נראה? הוא נראה בן ברסלב זה משהו מאוד מוזר. הוא נראה הנייה, מה זה לא? בן ברסלב לחייזר. אבא שלי יותר מתאים לו. לך מתאים הכיפה של הישרוטל. זה ישרוטל? שזה מנבא. חופשתנו. רגע, תחליטי עוד פעם. איך הבאת את זה מישרוטל? הוצאת את זה מישרוטל? ישרוטל. איזה פדיחה, לא נעים. למה? אל תצלם. מהביטחון של ישרוטל. בית ישראל ממצרים ואת יעקב מעם לועז. למה? יפה. ישראל ממצרים בית יעקב מעם לועז, בצאת ישראל ממצרים בית יעקב מעם לועז, הייתה יהודה לחדשו, ישראל ממשלותיו, הים רעה ונוס הירדן, והירדן יסוב לאחור ההרים רקדו כלים גבעות ונצור מלך הים כי תנוס, מלך הים כי תנוס, והירדן תסוב לאחור ההרים תרקדו כלים לא כלים זה בכיוון כלים גבעות כבני צאן בפני אדון וכולי ארץ לאלוה יעקב ההופכים הצור אגמיים חלמיש מה זה חלמיש? אבן? סוג של אבן? אבל לא הבנתי מה זה בית יעקב מעם לועז, מה זה לועז? עם לועז זה עם, מה זה מעצבן? כל הזמן לועזים מסטיק ולועזים, זה משהו מעצבן לעם. זה כמו עזים. מגביהים הכוס ואומרים. מגביהי עוף. טוב, עכשיו אנחנו מברכים. רגע, תשימו יין. לאט. מה זה תשימו יין? איפה התלם? גולי לא רגע עוד. לא חשוב, נו בסדר. נשאר, כן, נו. בסדר, תני לה את התירוש מני. עכשיו אתה... צריך לשים גם לי. כן, ברצינות, כן, עכשיו ברצינות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים, והגיענו הלילה הזה לאכול בו מסע ומרור. כן, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, התגיענו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום, שמחים בבניין עירך וששים בעבודתך, ונאכל שם מן הזבחים ומן הפסחים אשר הגיע דמם על קיר מזבחיך לרצון, ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל
פעדות נפשנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. יא סלאם. אמן, אמן, אמן. לא אמרנו בורא הגפן. אנחנו לא אומרים עכשיו בורא הגפן. עוד, לא? עוד יין? אנחנו ברחנו על הגפן בהתחלה. באמת? נוטלים ידיים. אז למה כתוב? אבל יש 4 כוסות. גם לי, אבל הוא אומר שכנראה מספיק פעם אחת. לא, הוא אחרי הסולו, כאילו, אמר יאללה, חלאס נשאר. הסולו. כרפס, מרון. עכשיו זהו. אחר כך אנחנו נמשיך את ההגדה. בטח, כן. אבל עכשיו תסגרו. בטח. רגע, עכשיו. תשליט את עכשיו ברוך אתה אדוני, אלוהי מלך העולם, אשר קדישנו במצוותיו ושמרנו על נטילת ידיים. הרגע שתפת. כן. נו. מוציא. מוציא. לוקחים. מוציא. לא, עכשיו. אברהם, רק הוא. מוסרי לחם מן הארץ. שלא נלכלך את ה... את מה? את האגדות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שקדשנו במצוותיו ושמרנו על אכילת מצה. אני אביא לך, הנה. רגע, אוכלים את זה עם החרוסת עכשיו או עוד? לא. עם החרוסת, כל הזמן. טיפה קטנה בלי. עוד מעט. ויחץ צריך. טעם של ילדות. טעם של קרש. חרטון. זה גם טעים. רק מצה לבד, בלי חרוסת? רגע, אחר כך בת 11, לא? 10. 10:30. 10:15. נכון. 10:15 10 בהול. למה נולדת בינואר. 2004. 2004? אפשר חרוסת. עוד רגע, אבא יגיד, סבא יגיד. מה הוא אומר? עכשיו מרור. מרור. תגיד, קח את זה במרור. מה, כרפס זה המרור? זה מרור? זה גם מרור. הנה. גם כרפס, תריד כרפס, לא חשוב, זה אבל וזה. זה לא, הקישור למה זה לא הבאת לא מרור. מרור אמיתי? הקישור הוא מתוק. נכון? זה, בדיוק. תסבול יעני, בקיצור. לא, גם אתם. לא, רק אתה, דוגמה אישית. לא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו ושמרנו על אכילת מרור. לא אכלנו את זה כבר? אני לא... כל פעם איתך, די כבר. לא קרה כלום. כל פעם איתך, די. זה שם, תרחיקי את זה ממך ואל תיגעי בדברים, זה הסיפור. לא קרה כלום. מה? כי זה ליד הידיים שלך. כי תאכלי. אבל אני לא רוצה. אז רק תרחיקי את הכוס מהידיים שלך, זה כל הסיפור. זהו, עכשיו לא צריך קבוצות, חלות מה. יאללה. עכשיו זה בשבילנו, זה שמים חרוסת ושמים מרור וחרוסת? מרור וחרוסת וכל מיני דברים. כן. טוב, זה לא לי, זה במכנסיים. נו, זהו. עכשיו מה, תעשה אבל תעשה פרסומת למצה, כמה זה פריך, כמה זה טעים. מה? תעשה פרסומת למצה, יעני, כמה זה פריך, כמה זה טעים. וצריך לשים. ככה, ושמים מרור ככה. וואו, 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 וואו. ונותנים? כך, תודה. או... לא, זה בסדר, זה בשבילך. זה לא תאכל? מה נראה לך, שאני לא אוכל? מה, אני פראייר? בדיוק. שלא תהיה פראייר. אני לא אהיה פראייר. איפה יש מצה? מה זה שאני אביא לך? מצה. מצה עם חרוסת? כן. נכנסה גם את רוצה? לא. טוב. תודה. שמתי לך הרבה. כולנו מכרסמים, כולנו. רגע, מה זה היה חסה? מה זה? מה זה החסה? זה המרור. למקדש כליל הזקן שהיה כורך מסע ומרור ואוכלם בבת אחת לקיים מה שנאמר על מסעות ומרורים יאכלוהו. איך, מה יאכלו? ברוך יאכלוהו.
יאכלוהו. זה מאוד טעים החסה עם החרוסת, החסה עם החרוסת. כן, זה הברקה. ממש הברקה. תביא לך חתיכת מצה. לא מגיע לך, טוב, לא בסדר. לא מגיע. לא, תן לה. חבר'ה, שאכלו כל אחד ביצה. איך הביצה קשורה תמיד? על הקושי. את צריכה להבין מאיפה זה בא, זה בא ממציאות שאוכלים בשר פעם בחודש, אז... במציאות ההיא, כן? שאוכלים בשר פעם בחודש? סבתא יכולה להביא קערה. כן, בטח. איך הם אוכלים בשר? הם צדים? מי צד להם? יש זה. יש לכל משפחה, יש להם כמה... נכון. תרנגולות, עיזים. יש אוכלים פעם בחג או משהו כזה. רוצה עוד מצה? שוחטים ואוכלים הכל. את לא אוכלת מצה במי? לא, רק בחיות קדושות. כולם אכלו? כאילו רק מה שאפשר לאכול, לא את הכל. אני מקבל את כל החיה בבת אחת. כאילו שוחטים נניח כבש. לא צריך להטיורים. עכשיו ביצה. אוכלים, מבשלים את הכבש, אוכלים אותו 3 ימים עד שמסיימים אותו, כאילו, אין להשאיר בפריזר וכאלה. כן. אני יכול לשבור לך ביצה על הראש? לא. זכר לקורבן חגיגה. מה זה? זה זכר לקורבן חגיגה שנאכל על הצובע. זה זכר לפוסטר מצ'רלי וחצי, שזה רווח עם הביצה. עם הקציצה, עם הביצה, מה הוא אכל שם? 6 ביצים, מה יש? ביצה, ביצה עם קליפה. עם קליפה הוא אכל? מעניין ממתי התחילה הצמחונות. יש בתנ"ך. אפשר לאכול. כן? שמה? אפשר על מישהו? אכלו זרעונים, כן. אפשר לאכול. לא, אבל בעידן המודרני זה בערך ב-1920, משהו כזה. באמת? זה משהו חדש. גם זה היה בין הראשונים. דרך אגב, גם אדם וחווה היו צמחונים. סבתא, יש מלח. אפשר להתחיל לאכול בשר החל מנוח, אחרי שהם יצאו מהתיבה. זכר לקורבן חגיגה שנאכל על הצובע. אולי זה בתיבה... ונאכל ביצה ונגיד אמן. אולי בתיבה הם התחילו לאכול אבא בשר. תעביר. רגע. מה שמוזר זה איך לא היו יותר קניבלים בתולדות ה... סבא. רגע, כן, דבר, כן. אדוני המפקד, כן. תם טקס הגדה של פסח תשע"ד. המפקד. קראת אג'רי וצ'עתני. שוגילו צוחקת, למה לא מצא חן לעיניים? לא, יפה. אני כבר לא אוהב.